היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אצל לכם סרטון על כהויות מתחת לעיניים. אני יודעת שזה בעיה חוזרת אצל כולנו, זה משהו שפשוט לא יעבור לעולם. זה משהו שאני גם סובלת ממנו שנים על גבי שנים. זה, כאילו מאז שאני זוכרת את עצמי, תמיד יש לי כזה כהות ושקעים מתחת לעיניים. ורציתי לשתף אתכם בכמה טיפים וטריקים שלי של איך אני מסתירה את זה, כאילו בקטע מושלם, כמה שקופים יותר. אז אם זה מעניין אתכם, פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אז לפני שאני אתחיל ממש עם איך אני מסתירה כהויות, אני קודם רוצה להתייחס לנושא שאני יודעת שעולה המון וישר שכאילו חושבים על הסתרת כהויות, זה תמיד עולה, וזה כל הנושא של קורקטורים. עכשיו, קורקטורים זה מעולה, זה נהדר, זה עוזר להמון דברים, לא רק לכהויות מתחת לעיניים, גם לאדמומיות בלחיים, כהות על השפה העליונה ודברים כאלה. אני באופן אישי פחות משתמשת בקורקטורים עליי ביום יום. כן, יש קורקטור אחד של בקה שאני מאוד מאוד אוהבת. הוא יותר נותן מין אור כזה ופחות מתקן את הגוון. הוא טיפולת מתקן, אבל זאת לא בדיוק המטרה שלו. אבל לפני שניכנס לזה, אני כן רוצה להתייחס לגלגל הצבעים. זאת אומרת, ככה אתם יודעות בעצם לבחור איזה קורקטור לשים. אז אם הכהות שלכם היא יותר כחלחלה, אתם תצטרכו קורקטור טיפה יותר כתום. אם הכהות שלכם טיפה יותר אדומה, זה יותר לכיוון הירוק. אם זה טיפה יותר סגול, זה יותר לכיוון הצהוב. ככה אתם יכולים לדעת בעצם מה מנטרל את מה. כי צבעים בגלגל הצבעים שהם אחד מול השני, הם מנטרלים אחד את השני. לכן אם אתם משתמשות נגיד בקורקטור, אם אתם חייבות קורקטור כתום, כי זה הטרנד או זה הקטע, וזה פשוט עושה את הכל הרבה יותר גרוע ואפור, סביר להניח פשוט כי זה לא הגוון המתאים. אתם צריכות ממש לבחון את כהות מתחת לעיניים ולראות אני צריכה יותר כתום או אני צריכה יותר צהוב, מה יש לי מתחת לעיניים. אז אם אתם לא בטוחות ואתם לא יודעות, אני אומרת לעצמכם, רייצ'ל, איך אני אמורה לדעת אם יש לי כהות סגולה או כחולה? אתם יכולות אפילו לקחת פשוט את זה, לשים את זה קצת ליד העיניים, להגיד, אני רואה ששלי נגיד טיפונת יותר, עכשיו בטח במצלמה בתורה בקושי רואים כי יש פה המון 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 אור, אבל אני יכולה להסתכל ממש במראה, ואפילו מה שממש משהו זה לקחת דף לבן ולשים אותו ליד הפנים, אוקיי? פשוט איזשהו דף לבן, לשים את זה ליד הפנים, וזה יקפיץ את התת גוון מתחת לעיניים, ותוכלו בערך לראות. אם אתם לא מצליחות כל כך ממש לזהות במראה, זה גם מאוד משתנה באיזה חלל אתם נמצאים ודברים כאלה. צריך באמת עין מיומנת כדי להסתכל ולהגיד, זה כהות כזו כזו. שווה פשוט לנסות, ואפילו ברמה של לקחת איזשהו אודם, ולשים טיפ טיפה, ולשים על זה קונסילר, ולראות כאילו אם הגוון הקטמטם יותר עוזר, או הגוון הצהבהב יותר עוזר, ואז תוכלו לדעת איזה קורקטור לקנות. אני באופן אישי, לא כל כך אוהבת קורקטורים, מצאתי שיטה אחרת שעליה אנחנו נדבר ונתמקד בסרטון של היום, שהרבה יותר עובדת לי, ואני הרבה יותר אוהבת איך שזה נראה. So, let's get into it. אוקיי, אז תכלס לשיטה שלי לא צריך יותר מדי מוצרים, צריך פריימר, אני מאוד מאוד ממליצה על הפריימר הזה של טארט, זה הטארט טיימלס סמוטינג פריימר, זה פריימר כזה שהוא כמו פלסטלינה כזה, והוא פשוט מחליק את הכל ומושלם, אני מכורה אליו. צריך איזשהו קונסילר, אני מאוד מאוד ממליצה על הטארט שייפ טייפ, אני חושבת שכולם, זה קונסילר מעולה ומצוין, אבל אנחנו נשתמש בו בצורה טיפה שונה. ותצטרכו איזושהי פודרה שתקבע את הכל, אני מאוד מאוד אוהבת את הפודרה של פנטי, מרגיש לי שמעבר לטיפונת הערה שזה נותן לי מתחת לעיניים, זה גם מאוד מחליק את האור וזה נראה מעולה, ואני עם אור יבש וזה לא מייבש אותי בכלל, אז אני מתה על זה. כמובן ספוגית, ואני אראה לכם את הקורקטור של בקה, זה הקורקטור שאני אוהבת, שוב נותן יותר אור כזה מתחת לעיניים, הוא פחות מתקן גוון מרגיש לי. זה גם, אני לא טועה שקוראים לו, קוראים לו, כן, brightening corrector. זה מין גוון פנינתיב רדרד כזה, ומרגיש לי שזה יותר כאילו נותן החזר אור. הרבה פעמים הכהויות מתחת לעיניים זה לא רק פיגמנטציה או אור כאילו טיפה שקפקף, אז כאילו זה, וכאילו רואים את מה שמתחת לאור, הרבה פעמים זה פשוט כי ארובת העין עושה לנו צל. על החלק הזה, זאת אומרת שאם תעשו ככה, פתאום הכהות לא תהיה כל כך נוראית. אתם מבינות למה אני מתכוונת? פשוט ארובת העין עושה לנו צל כאן, וזה נראה כמו כהות, ואז לפעמים לא משנה מה נעשה, בעצם זה לא ייעלם. אז זה כן פתרון טוב אם זאת הבעיה שלכם, אם אין לכם פיגמנטציה ודברים כאלה, אתם פשוט צריכות יותר אור כאן, זה יהיה לכם מעולה. אבל אנחנו לא נשתמש בזה היום. Alright, אז אני מתחילה עם הפריימר של טארט, עכשיו מה הקשר פריימר? אנחנו מדברות על עיניים, אבל אני כן אוהב לקחת את הפריימר של טארט ולא רק על הפנים, על האזור הזה, אני גם אשים קצת מתחת לעיניים, מרגיש לי שהקונסילר פשוט מתקבל יותר טוב כשיש איזושהי הכנה לאור
לפני כן. ומה שטוב בפריימר הזה של טארט, אני מרגישה זה שהוא פשוט הופך את האור שלי לפורצלן, והכל פשוט יושב הרבה יותר טוב והרבה יותר חלק, וזה ממלא קצת את הנחבוביות ואת הקמטוטים. So, מומלץ, מומלץ, מומלץ. וכמובן קרם לחוט וכל זה לפני כן ששמתי, לא הראיתי את זה בסרטון, אבל כן שמתי לפני כן קרם לחוט. So, גם מאוד מאוד חשוב ללחך את האור. אני הולכת קודם לשים מייקאפ, כי אני תמיד מתחילה קודם עם המייקאפ ואז עם הקונסילר. זה המייקאפ של אופרה, זה האבסולוט קאבר פאונדיישן, ואני מחורה. חפרתי לכם את המוח כבר עם המייקאפ הזה, אני מרגישה כמו איזה תקליט שבור, אבל הוא באמת כאילו... אין לי מילים. אני פשוט צריכה שתראו את היופי של המייקאפ הזה, הוא פשוט מייקאפ. אני לא אפה על מייקאפ עם כיסוי כבד, אתם, כיסוי מלא, סליחה. אתם יודעות את זה, אני כאילו בחיים לא מדברת על מייקאפים עם כיסוי מלא, זה לא קורה. אבל משהו במייקאפ הזה, הוא פשוט כאילו... אני לא יודעת להסביר את זה, באמת. הוא פשוט נראה טבעי, הוא מרגיש כליל, אבל יש לו כיסוי. אני לא יודעת איך הם הצליחו, איך הם הצליחו, למען האמת. לעשות מייקאפ עם כיסוי פצצה, אבל שגם לא ירגיש מעיק על האור. סבבה, ואחרי שיש לנו מייקאפ והכל מטושטש ומושלם ויש לנו סקין של בובה, אני עוברת לקונסילר. עכשיו, גם הצורת הנחה של הקונסילר, זאת אומרת באיזה צורה ואיפה, מאוד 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 חשוב לאיך זה יעשה את הקויות. כלומר, אם אני אניח קונסילר נגיד רק פה, זה לא טוב, כי זה פשוט יאיר רק את זה וזה עדיין ייראה שונה מיתר הפנים. אז ממש חשוב כן לרדת טיפה, לא צריך לרדת עד השפה, אני לא אוהבת את זה, זה לא נראה טבעי וזה מוגזם. אני בדרך כלל יורדת עד כמעט עד הנחיר, טיפונת מושכת, אבל מה שהכי חשוב זה כאן. מרגיש לי שהאזור הזה, אם הוא אחיד, זה מה שהופך את הכל לפלולס. אז אני ממש אוהבת לעשות מין פס כזה מתחת לעין, טיפונת על העצם כאן, וגם קצת בתוך הזווית. וזה מטבילה אחת של הקונסילר, אני לא לוקחת עוד חומר. עכשיו בכוונה אני עושה כאילו עין אחת כדי שתוכלו ממש לראות את ההבדל. עכשיו, אתם לא מטשטשות, אתם לא נוגעות בזה, לא עם מברשת ולא עם ספוגית. אתם מחכות לפחות 10, 20, 30 שניות, אם בא לכם להיות ממש נדיבות, אתם נותנות לזה להתקבע. למה? אנחנו לא רוצות להעביר את החומר הזה יותר מדי בתכלס, אנחנו רוצות את החומר בדיוק איפה שהוא נמצא כרגע, אנחנו כן רוצות לטשטש את זה לתוך המייקאפ. אז אני נותנת לחומר להתקבע, אני נותנת לו ממש לשבת ולתת כיסוי מקסימלי לאזור הרצוי, ורק אז אני אתחיל לטשטש וזה יעשה שינוי מטורף, וזה כל הסוד. זה באמת עושה אבל שינוי פסיכי, זה הופך את הקונסילר מבינוני למושלם, וזה פשוט עושה... ששמעתי את הטריק הזה פעם ראשונה, אמרתי זה לא יעבוד עליי, האור שלי יבש, זה לא יעבוד בחיים, אבל זה באמת ממש עושה את ההבדל, כי אני שמעתי את זה לראשונה ממישהי עם אור שומני, ג'קי איינה פה ביוטיוב למי שמכירה, ולה יש אור שומני, זה אומר, טוב עליי, אין מצב, אבל עשיתי את זה, וזה שינה לי את החיים, באמת. אז עכשיו עבר בערך, אני רואה פה על המצלמה, עברו בערך 20 שניות, אני כן נחכה עוד טיפה, ותכף אנחנו נתחיל לטשטש ואתם תראו איזה הבדל מהעין הזו, כמה זה יהיה. וואו. עכשיו, גם כשאני מטשטשת, אני אראה לכם מה אני עושה, חשוב גם איך מטשטשים. אני לוקחת את הספוגית שלי שוב בחלק השפיצי, ואני אתחיל בתפיחות במקום, אתם רואות? אני לא זזה עם הספוגית לשום מקום, ואז אני אתחיל לצאת החוצה, ואז אני חוזרת, ואז החוצה. ואז אני חוזרת. אני לא רוצה שהחומר יזוז יותר מדי מהפרמטר הזה. אז אני כן פשוט הולכת הלוך וחזור, והלוך וחזור. והלוך חזור הזה ממש חשוב, כי אם אנחנו נלך רק ככה, כל החומר יצא פשוט החוצה והכל יישב לנו כאן, וזה לא מה שאנחנו רוצות. אנחנו רוצות את החומר פה, ופה. ופה, ופה. ואני אשים גם על האף-אף, כמובן, מה שנשאר לנו על הספוגית, ופשוט אלך הלוך וחזור, והלוך וחזור. ותראו איזה הבדל מטורף. זה כאילו פורצלן בובה, זה פחות.
וזה ממש חשוב ללכת הלוך וחזור, והלוך וחזור. כדי ששוב, החומר יתנקז כזה באופן, לא יתנקז, החומר יתפזר באופן שווה, ולא יתנקז לנו רק כאן או רק כאן. אנחנו רוצות כיסוי מלא. עכשיו, אם לא היינו נותנות לקונסילר להתייבש ולהתקבע, סביר להניח שהוא היה הרבה יותר נוזלי מן הסתם, כי הוא לא התחיל להתייבש, וזה פשוט היה מתפזר לכל עבר, ואז פשוט היה לכם מלא מלא בהיר. זה היה פשוט נהיה בלגן, ולא היינו באמת מכסות את הקהות מתחת לעיניים. אז זה טריק מצוין ופצצה, ואני מתה עליו. עכשיו, טריק נוסף שאני מאוד מאוד אוהבת, זה לקחת את הפודרה שלי, ואני אקח את הפודרה על ספוגית רטובה, לא ספוגת מים, אבל על אותה ספוגית שהנחנו איתה את הקונסילר, ואני אקח כמות יחסית נדיבה, אני אקח את היד שלי, יוריד את עיקר החומר, ושוב אני אניח את הפודרה כמו שהנחנו את הקונסילר, הלוך וחזור והלוך וחזור קצת על האף עצמו, ואז אני כאילו אסובב את הספוגית לצד שאין עליו אבקה ואספיג את היתר. זאת אומרת, אני לא באמת מעיפה שום אבקה, ובעצם הצד ענקי שלא לקחנו איתו את הפודרה יספוג כאילו את היתר, אבל כן יישאר, אנחנו לא נעיף ונערוס ונקלקל שום דבר. ושוב, הלוך וחזור והלוך וחזור. אוקיי, לפני שאני אניח קונסילר וחור גם על הצד השני, רציתי רק להראות לכם את ההבדל בעיניים. עכשיו, אתה בטח תגיד לי, ראיתי יש לך הרבה שלנו מזה. תזכרו שאני יושבת מול המון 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 תאורה, וכשמתקרבים ממש רואים הבדל. אולי אני אפילו אתקרב למצלמה. עכשיו, אם יש עדיין שקע, כן, העיניים שלי שקועות, וזה בסדר, אנחנו לא ברביות, אנחנו לא מפלסטיק, אבל העיניים שלי שקועות, אין מה לעשות, ואת השקע אני לא אצליח להסתיר, אבל את האחידות בצבע, ושהאור פשוט יראה הרבה יותר חלק וערני, ו, you know, like a filter. לגמרי צריכנו לעשות. וזה מדברים שלכולנו יש, לכולנו יש פודרה, לכולנו יש קונסילר, לכולנו יש פריימר, ולכולנו יש ספוגית. זה פשוט איך שמים ואיך מטשטשים ואיך עובדים עם כל החומרים האלה ביחד בהרמוניה. אז אני הולכת זריז לסיים את הצד השני ולסיים את יתר הפנים, ואני מיד אחזור. Alright. שמתי קצת, you know, על המסקבה, בונזר. אבל כן, זהו. אז זה כל הטיפים והטריקים שלי לגבי קונסילר. אם לכן יש איזה שהם טיפים וטריקים להוסיף לנו לקהילה, תרשמו למטה בתגובות שנוכל כזה ללמוד מאחת מהשנייה. ואם אתם משתמשות כבר בטריקים והטיפים שאני נתתי, אז גם תרשמו למטה בתגובות. וזהו, אני אוהב אתכם המון, כמובן שכו ללחוץ לייק ולרשם לערוץ פה למטה בכפתור אדון של סאבסקרייב או ירשם כמנוי. אני אוהב אתכם המון ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי.